ערב טוב לכם מניקשיץ' מונטנגרו. המסע האירופי של בית"ר ירושלים במוקדמות הקונפרנס ליג נפתח במפגש עם סוטייסקה, כשבלב חלום גדול יותר להישג היסטורי, עונה אירופית ארוכה לראשונה בתולדות המועדון. שוב תברש, והכל מתנהל באיטיות, ואיזה איפות כדור של אורי דהן שיכול לעלות לבית"ר ביוקר, הקפאה טובה, נגיחה ושער של סוטייסקה. בית"ר מסתבכת, בית"ר עושה שטויות בחלק האחורי ונענשת, משלמת במזומן. טושקוביץ' לוקח את המונטנגרים להתרוע. כך חוטף את הכדור נקי ויוצאת להתקפה מהירה עם ירדן שועה. ירדן כהן פותח על קו שמאל, כדור עומק מצוין. האם זה השוויון של כלו מול השער, וכלו לא מוצא את המסגרת. צילי לוחץ וגם חוטף, קופץ מעל לעוד שחקן ועכשיו עושה את התנועה ורוצה לקבל את הכדור חזרה מכלו בתוך הרחבה. צילי לא כובש, אבל צילי עובר, צילי מוסר מצוין, מיכה למרכז, נגיחה ושוויון. ירדן שועה עושה 1-1, בית"ר חוזרת מהר מהפיגור. מה יכול להיות שהשער שבית"ר קיבלה זה הדבר הכי טוב שקרה לה? כי מהרגע שהיא ספגה את השער היא הגיעה ל3-4 מצבים ב5 דקות. היא, כמו שאמרת, הרימה קצב, משחקת יותר מהר, כועסת, היא נראית כועסת. משקוביץ' עם סיבוב טוב, משאיר את קרבלי מאחור, רואה את כדור חזר, מזל גדול לבית"ר ירושלים. איזה סיבוב נהדר, ירדן שועה, כלו, יופי של כדור, ירין לוי, 1-1, ירין לוי מחמיץ מול גיליאן. הכל היה מושלם בהתקפה הזו חוץ מהסיומת. בית"ר עם הרבה שחקנים בחלק הקדמי, סוטייסקה מצופפת את השורות, מתבצרת בתוך הרחבה מול הניסיון של מוזי, יונה, מוזי מסתובב ועכשיו מעביר את כדור ארוך, אבל טירי! בדקה 87 בית"ר ירושלים הופכת ועולה ל2-1 ומתקרבת לניצחון הישראלי הראשון של הקיץ. עומר אצילי עם הראש, 2-1 בית"ר ירושלים. והנה שריקת הסיום, בית"ר ירושלים עם מקדמה נאה לקראת הגומלין. זה היה קשה, אבל שתי נגיחות של שועה ואצילי סידרו לבית"ר ניצחון אירופי ראשון אחרי 8 שנים.